שלום בנות, בסדנה שלי אתן תלמדו לסתום את הפה בין הארוחות. בואו נתרגל הימנעות ממאכלים השמינים בדמיון מודרך. כולן לעצום עיניים. גם את מריומה, אני רואה שאת לא קשובה. לקחת אוויר ולהוציא. לקחת ולהוציא. יופי, עכשיו תדמיינו שאתן הולכות ברחוב. מצד ימין יש בורקס. אלמה, מה עושים? ממשיכים, הלאה. מעולה, עברנו את הבורקס ואנחנו כמו גדולות ממשיכות ועוברות ליד גלידריה. פלנלית, מה אנחנו עושות? ממשיכות, הלאה. כל הכבוד, והנה אנחנו ממשיכות בטיול שלנו. ועוברות ליד קבבייה שכונתית. מריומה, מה עושים? אך איזה... מה מריומה כפרה, לעשות לך רגיל? אשים גם צ'יפ. מריומה! טוב בנות, אנחנו לקראת סוף הסדנה. אני רוצה שתביאו לי משהו שאתן לא יכולות להסתדר בלעדיו. מריומה, את תצטרכי מועד בית! קדימה, ידקיקות שלי! איכו זקוף, הגענו למבחן המסכם, הישרדות חורשת טל. אנחנו נשאיר אתכן פה במשך שבוע בלי פייסבוק ובלי אוכל, רק מצחרובים. זה ברור? כן, ציפורה! מריומה, את לא קשובה! מה, תראו איזה חמודו. לאכול אותו.